פרופסור איתמר גרוטו, שלום. שלום, בוקר טוב. איזה יום זה לבידוד שלך? היום זה יום הרביעי, מתוך 14. ואיך הולך? הולך בסדר, יש הרבה עבודה. אז אני מעביר את הזמן בעיקר בעבודה, מהבוקר עד, על ה... עד, ה... עד הלילה, וזהו, משתדל להחזיק מעמד. לאכול כמה שפחות וקצת לעשות פעילות גופנית. טוב, אתה לא בחופשת מחלה, צריך להגיד. אתה בריא וגם עובד, וצריך להגיד גם שהבוקר הזה אנחנו מתבשרים שאחת מאלה שהיו בעצם הישראליות שחלו בקורונה על הספינה ונשארו ביפן, היא חזרה לישראל. שוחחת איתה? לא שוחחתי, שוחחתי עם המשפחה שלה לפני כן. כרגע אני לא שוחחתי איתה מאז שהיא חזרה. זה משהו שמרגיע אותנו בעצם, שמישהי הבריאה וכבר חזרה? אני חושב שכן, יש הרבה מקרים כאלה שמחלימים. בסוף צריך לזכור שרוב המקרים מחלימים, כמעט 98-99 אחוזים מחלימים, אז אני מקווה שאולי אפילו יותר. אז אחרי שהיינו קצת אופטימיים, בואו נחזור לפסימיות הזהירה, כי אנחנו רואים מה שקורה באירופה. זה התחיל מצפון איטליה, משלושה מקרים, התגלגל למאות מקרים, גם מקרי מוות, ועכשיו מתפשט בכל אירופה, סכנה אמיתית. בהחלט, לא יודע אם זה סכנה, זאת אומרת, שוב פעם, אני צריך לזכור, ההתפשטות היא צפויה. אבל יש בכל זאת משהו מוזר פה בהתנהלות של הנגיף מבחינת המאפיינים. גם זאת אומרת, זה שונה למשל המצב באיטליה, ששם היה התפרצות גדולה, לעומת גרמניה, אנגליה וארצות הברית, ששם, וגם בקנדה, ששם יש באמת מקרים בודדים. וקשה לה לומר מה באמת הסיבה שגרמה לזה, שדווקא באיטליה זה התפרץ ככה. אז אני לא יודע אם בכל מקום ומקום זה יהיה בהחלט אותו דבר, אבל מה שאנחנו צריכים להעריך, מה שאנחנו בעצם אומרים, אנחנו מתכוננים לגרוע מכל, ובעצם נערכים מקווים לטוב מכל. בעצם הנחת העבודה... בפרפרז על המשפט באנגלית. הנחת העבודה שלכם במשרד הבריאות, שזה עניין של זמן עד שתהיה הידבקות של קורונה גם בתוך ישראל. בהחלט, זאת הנחת עבודה, ולזה אנחנו מתכוננים. אנחנו בונים מספר תרחישים אפשריים, ואנחנו צריכים להחליט את זה... זה תחיש הוא הכי הגיוני להתכונן אליו, זאת אומרת, מבחינת הסבירות שלו, והיכולת שלנו גם להגיב, כמובן. שמענו אתמול כל מיני גורמים, הם לא מתוך משרד הבריאות, הם גורמים חיצוניים שאמרו, אם תהיה התפשטות של קורונה בישראל, זאת תהיה קטסטרופה, תרגיע אותנו שזה לא תהיה קטסטרופה. אז תראה, בסופו של דבר אני חושב שגם אם תהיה התפשטות, היא תהיה סדר גודל של עונת שפעת. זאת אומרת, עונת שפעת היא גם עונה קשה, ואנחנו רואים כל חורף את והמקרים הקשים שמגיעים לבתי חולים, אני חושב שזה יהיה בסדר גדול הזה, זאת אומרת שמשהו שכן, מערכת הבריאות יודעת להתמודד, ברור שזה יהיה קושי ניכר, ואנחנו נצטרך לגייס הרבה משאבים לעשות את זה גם גם בעונה שלא בעונה, זאת אומרת, שלא בעונה טוב. כן, אנחנו שומעים, השוות את זה לשפעת, וכמובן השוני המשמעותי הוא שנגד שפעת יש חיסון, ואתמול אנחנו שומעים שיש מאמץ ישראלי משמעותי למציאת חיסון לקורונה במכון הביולוגי, עד כמה יש אפשרות באמת שמכאן תצא הבשורה? אני חושב שזה בכמה מאמצים במקביל, ויכול להיות שיהיה גם פה וגם פה. אני לא בטוח שאנחנו נהיה הראשונים, אבל בהחלט אנחנו צריכים את היכולת הזאת גם לפתח בעצמנו את החיסונים, כדי שלא נצטרך לדאוג לזה שגם שיהיה חיסון, אז נצטרך לרדוף ולעמוד בתור מכל המדינות, ואם אין לנו חיסון מקומי ותוצרת מקומית, זה יהיה הרבה יותר טוב. טוב, שאלה נוספת. אמרת שאנחנו לא יודעים להבין למה הנגיף מתנהג בצורה מסוימת בקנדה, בצורה אחרת באירופה. יש איזשהו חשש, וזה כל מיני קונספירציות ששמענו לגבי איראן, שהנגיף הזה פיתח כל מיני מוטציות? לא, זה עדיין אותו נגיף, הוא יציב, זאת אומרת, אנחנו רואים ומודדים את הנגיף, הוא יציב, הוא לא עבר מוטציות, אבל בכל זאת כנראה שזה קשור לשני גורמים עיקריים, אחד זה אנשים, זאת אומרת, יש כנראה אנשים מסוימים שמה שאנחנו קוראים להם סופר ספרדרים או מפיצי על, מה שנקרא, שהם מדביקים, שזה בן אדם אחד יכול להדביק עשרות, וזה כנראה מה שראה גם בספינה של הדיימונד פרינסס וגם באיטליה, וגם בנוסף, על זה התנאים, זאת אומרת, תנאים כמו הספינה, תנאים מצוינים, לצערנו, להתפתחות של מגפה כזאת, וגם אולי באיטליה יש איזה מאפיינים ייחודיים שאנחנו לא יודעים כרגע להגיד אותם. ברור שבמדינות כמו תאילנד, וייטנאם, ומקומות כאלה סביב סין, שהן מערכת בריאות פחות מפותחת, אנחנו יותר חוששים שדבר כזה יכול לקרות. תגיד, אני רוצה לשאול אותך באופן אישי, אתמול ישב כאן חבר הכנסת אוזר מכחול לבן, הוא מטריע כבר במשך תקופה על זה שישראל לא מוכנה לקורונה. הוא גם דיבר עליך באופן אישי, הוא אמר,
שזה חוסר אחריות שמנכ״ל, שהמשנה למנכ״ל משרד הבריאות עכשיו צריך לשבת בבידוד. תראו, בסך הכל המוקד העיקרי של הקורונה בתקופה האחרונה היה בספינה ביפן, ואני חושב שמן הראוי שמובילי המערכת יטפלו במשברים במקום ראשון. אני חושב שטוב מאוד שהייתי שם, כי אם לא הייתי, הסיכוי די גדול שהם לא יכולים לצאת משם. ולכן אני חושב שזה המקום של בסוף של המובילים להיות במקום ולהשפיע במקום שצריך אותם. טוב, ועוד שאלה. גם אם יש בזה סיכון, להבדיל לגם סגן השר הבריאות באיראן, נדבק, כן? כן. טוב, ממש לסיום, אנחנו רואים את התמונות האלה שמגיעות מהמלון בטנריף, 1,000 אנשים שלא יכולים לצאת לשום מקום. יש סכנה שזה דבר כזה יקרה בישראל, שיגלו באיזשהו בניין רב קומות, מישהו אחד שחולה והבניין יבודד כולו? זה תלוי בתנאים, אני לא יודע בדיוק מה התנאים של החקירה האפידמיולוגית ביפן, צריך לעשות בטנריף, סליחה. אנחנו נצטרך גם לעשות חקירה אפידמיולוגית, יש אפשרות שיקרה כזה מקרה כזה, בהחלט זה יכול לקרות. יכול לקרות שאני צריך לסגור בניין או חלק מיישוב, זה בהחלט חלק מהאפשרויות שאנחנו דנים בהם. אוקיי, הפרופסור איתמר גוטו, אנחנו נמשיך להיות בקשר איתך גם בבידוד הזה למשך עוד כמה ימים. מה שנקרא, זה לא שיש לך לאן ללכת, אתה מבין? זה נכון, אין יותר תירוצים. אתה שם. זה נכון. טוב של סקייפ, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה.